אז אנא שכולם, אני לכם אתכם על 7 התלבשות הכי מוזרות של סטטיק ובן אל. בואו נתחיל! וואו! היי, אף פעם לא ראיתי עוד חיוך כזה, לא. אז התלבוש ראשון שלנו של בן אל. כאן רואים את בן אל וחברתו. את האמת, זה נראה קצת כאילו כמו סמלה. את האמת, אני תמיד חשבתי שהוא פרח. תגידו לי שלא משתלב ביחד. זה כל כך משתלב ביחד. כל כך. התלבוש השנייה של היומי גם של בן אל. בן אל פשוט פתח אותו המשחק האהוב עליו על הסמלה, או של הבגד, לא. פשוט סודוקו. כנראה בן אל כל כך אוהב סודוקו. אני בטוח הייתי פותר אותו. לא עוד פעם! כאן סטטיק פשוט רצה להיות חבר של YMC. אז הוא פשוט התחפש ליחסים. אז YMC פלוס סטטיק שווה לאו. בתלבושת הזאת, סטטיק ובן אל רצו להתחפש למשחקי ילדות אהובים עליהם. בן אל המבוא חשבו לילד, אני שמעתי שהוא זכה פעם במצלמה, וסטטיק לדמקה. הוא כל כך השקיע שאפילו בשיער שלו יש לבן. אתם רואים? זאת השקעה אמיתית. תלמדו ממנו. כן, ככה ילדים. We can do it. Do it! כאן סטטיק רצה להתחפש בעצם לזברה, אבל סטטיק המסכן לא יודע שזברה זה שחור לבן, ולא כחול לבן. אוי, סטטיק המסכן. כאן בן אל פשוט רוצה להתחפש לדוב קוטב, אבל לבן אל הדובים באים. כאן סטטיק חשב שיהיה לו מזל רע כל היום, אז פשוט הדביק לו חמסה ענקית על החולצה. יש לו פשוט מלא חמסות, אז כאילו מי לא אוהב מזל טוב, עכשיו גם לי יהיה מזל טוב. ועכשיו נותן לכם תלבושת פלוס. מבצע 5, 6 ועוד 1, זה 8 פחות 1. אז הנה התלבושת האחרונה שלנו. בן אל פשוט החליט שהוא פשוט רצה ללבוש ביקיני. אני אשאיר אתכם עם זה. לפני שתראו את הסרטון, רוצה עכשיו לעשות אתכם את משימה. אתם עכשיו צריכים למצוא את דוב הקוטב שרדף אחרי בן אל בקטן, אוקיי? מתחבא לו דוב קוטב איפשהו בכל התמונות האלה, אוקיי? אתם צריכים למצוא אותו. אז ביי לכולם, מקווה שאהבתם את הסרטון, תשאירו לייק, תכתבו תגובה ותירשמו להערות. ביי!